שלום חברים, ברוכים הבאים לפרק הראשון של סדרת ההשקעות שלנו. היום נדבר על ניסוי המרשמלו וכיצד הלקח מניסוי המרשמלו יכול להפוך אותנו למשקיעים יותר טובים. אז בואו נתחיל. בשנות ה-60 נערך ניסוי מאוד מפורסם באוניברסיטת סטנפורד בארצות הברית. חוקר פסיכולוג בעל שם לקח קבוצת ילדים בגילאים 4 עד 6 ושם אותם בחדר סגור. הוא השאיר אותם בחדר ריק והציב בפניהם שולחן, ועל השולחן שם בפניהם מרשמלו אחד. והחוקרים שהנחו את הילדים נתנו לילדים שתי אופציות. אמרו להם, ילדים יקרים, הנה בפניכם מרשמלו אחד, אם אתם רוצים המרשמלו הזה שלכם, קחו. ואז הציבו בפניהם אבל אפשרות שנייה, שאם הם ימתינו רבע שעה המרשמלו הזה יהפוך לשני מרשמלו, ואז אותם ילדים יקבלו שני מרשמלו. החוקרים יצאו מהחדר ונתנו לכל ילד להתלבט עם שתי האופציות, והיו ילדים שבחרו לאכול את המרשמלו שניצב בפניהם, והיו כאלה שהמתינו וחיכו לשני מרשמלו. החוקרים לקחו את הממצאים של הבדיקה הזאת וחיכו משהו כמו 10 שנים, ואפילו אחר כך עוד פעם עוד 10 שנים, כלומר בדקו את אותם ילדים בגיל ההתבגרות ואז בשנות ה-20 המאוחרות לחייהם. ואז החוקרים לקחו את אותם ילדים וראו מי מהם הלך ללמוד, מי מהם הצליח בחייו האישיים והכלכליים, מי מהם מצטיין במבחנים שלו, והם מצאו משהו מאוד מעניין. הם מצאו קשר סטטיסטי מובהק בין אותם ילדים שידעו להתאפק ולא לקחת את המרשמלו האחד שנמצא בפניהם, אלא חיכו למרשמלו השני, לבין אותם ילדים שהתאפקו הצליחו יותר במבחני IQ, במבחני הפסיכומטרי האמריקאים, הצלחות יותר גבוהות במקום העבודה וכן הלאה. הניסוי הזה מלמד אותנו בגדול שלהתאפקות והיכולת שלנו לחכות ולא לקבל החלטות על פי גחמות ולדעת להמתין לדברים טובים יכולה לשמש אותנו בהרבה דברים בחיים וגם בעולם ההשקעות, חברים. מדוע בעולם ההשקעות? אני אומר, בואו לא נסתפק אפילו בשני מרשמלו. בואו נחשוב מה קורה אם היו תיאורטית אומרים לילדים חכו עוד 20 דקות וקבלו 4 מרשמלו, חכו עוד 20 דקות וקבלו אפילו 8. למה אני רומז? מה שאני אומר פה שאם אנחנו נתאפק בחיינו הכלכליים אפשר להגיע לרווחה כלכלית בהשקעות שלנו. וכיצד הדבר הזה בא לידי ביטוי? בשוק ההון. שוק ההון, חברים, כלל ידוע הוא שלאורך זמן הוא עולה. הבאתי לכם דוגמה מתוך ספר שנכתב על ידי פרופסור מאוניברסיטת וורטון בארצות הברית, פרופסור יהודי בשם ג'רמי סטיגל, שהראה שהגרף של הבורסה האמריקאית לאורך זמן, אם מסתכלים בפרספקטיבה של 200 שנה, אם אנחנו רואים פה את הקו השחור, זאת השקעה של דולר אחד בשוק המניות האמריקאי. לאורך זמן דולר אחד לא הופך לשניים, לא לארבעה, לא לשמונה. דולר אחד שהושקע ב-1801 בבורסה האמריקאית כעבור 200 שנה שווה כמעט 800,000 דולר. כלומר, אם נחכה עם מרשמלו אחד נקבל מאות אלפים כעבור 200 שנה. עכשיו תגידו לי 200 שנה זה לא סביר לחכות כל כך הרבה ואני מסכים, אבל גם בטווחי זמן יותר קצרים אנחנו נלמד שגם פה שווה להתאפק ולא לגעת ולא לקחת מרשמלו אחד. זה מדע, חברים, זה עובד. והבורסה למה היא עולה לאורך זמן? איך מרשמלו אחד הופך לעשרות אם לא מאות לאורך זמן? זה בגלל שהבורסה משקפת את הכלכלה המקומית, הישראלית, האמריקאית. הכלכלות העולמיות לאורך זמן צומחות. הדרך הכי טובה לקבל חשיפה לכלכלה העולמית היא דרך הבורסה. כי שחברה יש לה 100 שקל והיא מרוויחה על השקל הזה נגיד 10%, שנה אחר כך יש לה 110. אם שנה אחר כך לא משכו את כל 10 שקלים האלה והשקיעו אותם מחדש, ושנה אחר כך 10% הם יהיו על 110 ולא על 100, קריאו 121. ועוד 10%, הבנתם כבר, זה כמו כדור שלג. זאת התופעה של ריבית דריבית שקיימת בבורסה שנרחיב עליה, אבל אני רק רוצה שתבינו את הכלל, שמי שלא מושך רווחים מיידיים, לא מיד נוגס במרשמלו, יכול להרוויח הרבה מאוד כסף. הבאתי לנו עוד שני אורחים היום שידגימו לנו את הכלל הזה, ואתם בטח מכירים את אדון וורן באפט, והשותף הפחות מוכר שלו אבל לא פחות מוכשר, צ'רלי מנגר. יש שיגידו אחד מהאנשים החכמים היום שחיים, בן 93, פרגית, אבל אנשים מאוד מאוד חכמים.
והם אמרו משפט מאוד מאוד פשוט: חברים, כל אחד מאיתנו יכול להצליח במבחן המרשמלו ולהיות אפילו עשיר מאוד. הכיצד? צ'רלי אמר משפט מפורסם. הוא אומר, זה מאוד מאוד פשוט, תוציאו פחות, ההוצאות שלכם שתמיד יהיו פחות גבוהות מההכנסות שלכם, את ההפרש ממה שאתם חוסכים תשקיעו במכשירי מדד שעוקבים אחרי הבורסה, עליהם נמשיך, אבל להשקיע אותם במניות ולא לגעת בכסף, אם אפשר לעשות את זה בחיסכון במסגרת בלי מס, כלומר בקופת גמל, קרן השתלמות, מכשירים, לא נבלבל עכשיו, במכשירי השקעה עם דחיית מס, ואז לחכות ולתת לפלא הריבית דריבית לעבוד לאורך זמן, ותתפלו שלאורך זמן זאת המתכונת הבטוחה להיות עשירים. הפרקטיקה נדבר עליה, אבל הבסיס הוא לחסוך כל הזמן, לעשות את זה בהדרגה, לשים את זה בשוק המניות, ולאורך זמן אתם תהיו עשירים. לשיטה הזאת נקראת מיצוע, וגם עליה נרחיב בהמשך, אבל זה הבסיס. וצ'רלי ווורן לא המציאו את השיטה הזאת. השיטה הזאת קיימת, ראינו פה היסטוריה של 200 שנה. הספר המוביל והחשוב בעיניי, וגם באפט אומר שהוא קרא את הספר הזה שהוא היה בן 14 וזה שינה את עולמו, ספר שנכתב על ידי בנג'מין גרם, משקיע, פילוסוף, מתמטיקאי, יהודי נולד בסוף המאה הקודמת, כתב את הספר The Intelligent Investor בעברית, אפשר למצוא אותו, המשקיע הנבון. ובספר הזה הוא מלמד הרבה דברים חשובים, אבל הכלל הבסיסי שאני רוצה שנבין היום זה שהבורסה בטווח הקצר זה משחק, זה טירוף, זה תנודתי מאוד מאוד. אבל הטווח הארוך, אם אנחנו מתעלמים מהרעשים, הבורסה נותנת לכל אדם חשיפה לכלכלה ולפיתוח האנושי שלאורך זמן עולה. זה שהוא יעלה וירד כל הזמן זה נתון. אם נתעלם ונמצא את ההשקעה שלנו לבורסה לאורך זמן, אנחנו נוכל להרוויח. וזה מדעי, חברים. הספר הזה נכתב לפני כמעט 100 שנה, באפט יישם אותו, ובזכות השיטה הזאת נהיה אחד מהאנשים העשירים בעולם. במסגרת ההרצאות האלה אני אסכם לכם כיצד בכלים פרקטיים נוכל לשמש את זה גם לרווחה הכלכלית שלנו, וכיצד ההתאפקות שלנו תעזור לנו ממש להתעשר. אולי לא כמו באפט, אבל אפשר לשאוף להגיע גבוה. אני רק חייב להזהיר אתכם, ועם זה לקראת סיום, אם אתם חושבים שבסרטונים האלה תקבלו תוצאות אינסטנט והכנסה חודשית ותהפכו לעשירים בן לילה, לא כך. חברים, באפט עצמו היום הוא אחד מהעשירים העשירים בעולם, אבל הוא נהיה מיליארדר רק לפני שנים בודדות. כי המרשמלו שהפך ל2, ל4, ל8, זה לוקח הרבה מאוד זמן. ברגע שכבר הגעתם לכמה מיליונים, כל תקופה זה מתרבה הרבה יותר. אבל זה לוקח זמן, צריך סבלנות. חברים, הבורסה, אם נבין שלאורך זמן גם נשקיע בחברה הכי טובה בעולם, וזה גרם לימד את באפט באוניברסיטת קולומביה עוד בשנות ה-50. לפעמים השוק ישתגע, צריך לדעת שזה יקרה ולא להתרגש, להבין שאם לאורך זמן נשקיע, אנחנו לאורך זמן נתעשר. את הכלים הפרקטיים נמשיך לדבר עליהם בהמשך. תודה רבה ונשתמע.